זה לפני הניקוי של הקרמיקה, הכל פה ג'יפה, לא צריך לצבוע, אני יכול לנקות עם חומצת מלח, לעשות רובע בין החריצים, להביא את כל החלל הזה נקי, יפה וחדש, בצורה הכי נורמלית שאפשר. זה לפני הניקוי. עוד מעט נראה אחרי הניקוי גם הרצפה, האסלה וכולי, ייראה הכל חדש. תודה. זה לפני, עוד מעט נראה אחרי.